כן. כן. איזה חיים, איזה עולם, חיים מסובכים, יותר מחידה במבוך אינסופי ולא רואה יציאה. אולי באמת אין יציאה, לא צריך אורזים, אני כמו רכבת הרים, ידיים אני מרים ועיניים לא מרים לשמיים, כי הייאוש הופך לחוסר אמונה. כשאתה בעומק קצרה קשה לראות את התמונה הגדולה, רואה קטן עכשיו וכאן, לא מתוכנן בעבודה בלורד קיץ' ומה יהיה מפיש. צריך להמשיך למה הבית קצר מדי, רוצה לעזוב את הבית הזה די, אבל אין לאן ללכת, שלכת אחר שלכת, החיים שלי זיפת מזפת. ומה אומר שם למעלה? אולי תעזור לשם שינוי, אתה לא תעזור כי אתה חבוי והמשך ככה להיות מסריח. עוד פעם אפול ועוד פעם אפול לייאוש, לתסכול, לבלבול, לתכלול, לתידוד, לשעמום ולשפזות, לסיוט ולאיבוד. אני במבוך ולא יודע איפה יציאה, אני במבוך וסובל מחוסר ידיעה.